בוקר טוב. במפגש השלישי אנחנו נתחיל לדבר על נביאים שקמו בימי הביניים. קודם דיברנו על נביאים שהיו במקרא, דיברנו אחר כך על היעלמות הנביאים. ועכשיו נתחיל לדבר על עלייה מחודשת של תופעת הנבואה במקומות שונים בעולם היהודי. ולפני שאני עובר לנושא המיוחד של המפגש היום, אשכנז וצרפת, אני רוצה להזכיר לרמב״ם, שהוא הגדיר את הנבואה, כפי שראינו, בצורה שכלית, היה בן, והבן הזה שנולד כשהרמב״ם היה יחסית זקן, לא קיבל חינוך מתאים, והוא הלך לכיוון הצופי של מיסטיקה מוסלמית, פשוט נשאר יהודי כמובן, ובמיסטיקה הזאת מדברים לא מעט על דרך הנבואה. הוא לא אמר שהוא נביא. זאת אומרת, הוא היה אדם חשוב שכתב ספרים וכל זה, אבל הוא לא טען וגם לא טענו עליו שהוא נביא. אבל הסוג של החיים היהודים, ואנחנו מדברים עכשיו במזרח, אנחנו מדברים על ארץ ישראל ועל כמובן מצרים, ההתקרבות לצופיות גרמה להתקרבות למה שנקרא דרך הנבואה, ביטוי שמופיע גם אצל הרמב״ם וגם אצל אבן עזרא. דהיינו חיים סקפניים, אבל למרות שמשמשים במונח בני נביאים ודרך נבואה, הם לא כונו בשם נביאים והם לא טענו שהם נביאים, אבל הם התקרבו לעולם מיסטי, צופי, והתקרבו לעולם הזה בשל ההנחה שהצופים המוסלמים, הם ימצאו דרך יהודית אותנטית, והחזרה לדרך הזאת נעשתה באמצעות התנהגות דומה להתנהגות של הצופים. אני רוצה להזכיר את הנקודה הזאת, אבל העולם המאוד מעניין של הצופיות היהודית המזרחית, שחלק מזה נכתב בערבית, לא כל כך השפיע על מה שקרה במערב, שעל זה אנחנו נרחיב את הדיבור. אז שאמרתי, ברגע שמישהו מתחיל להגדיר את הנבואה, גם אם הוא אומר שזה לא תתכן היום, הוא פותח פתח. ואין שליטה על מה יקרה ברגע מסוים, אחר כשאתה פתחת כבר את השער והגדרת ואמרת שזה עניין של שכל, דיינו, זה לא כל כך יוזמה של האל, אלא זה, אם אדם מפתח את השכל שלו, זה עניין של יוזמת האדם. זה מסלול שאנחנו נתחיל לדון בו יותר במפגש הבא, או בשני מפגשים הבאים. היום אני רוצה להתרכז בנושא שלדעתי הוא מאוד מאוד חשוב, לכל ההתפתחויות שאנחנו נדבר יותר מאוחר. והוא הופעה של סדרה של אנשים שקוראים להם בשם נביאים. לצערנו הרב, אין לו הרבה חומר, אבל מספיק כדי לראות שזו תופעה חשובה. והיום וגם במפגש מחר אני אראה לכם שזה לא רק בתוך אשכנז הדבר הזה ידוע, אלא זה דבר שהוא השפיע מעבר לאשכנז בספרד. עכשיו אני אסביר את הרקע. בדיוק כמו שאברהם בן הרמב״ם שפועל בארצות המזרח, איפה שיש צופים, והנבואה מתקשרת לעולם צופי, ככה גם באשכנז, התרבות האשכנזית היא משפיעה על הגדרת הנבואה. זאת אומרת, אין הגדרה אחת שהיא רצה בכל ההיסטוריה היהודית, אלא כל אזור יש לו תרבות,
והתרבות הזאת משפיעה, כפי שנראה היום, במקרה של אשכנז, על תיאור הנבואה. השאלה, מה הייתה התרבות היהודית באשכנז? עד לפני דור, דור וחצי, לא ידעו כל כך. למה? המחקר הלך לכיוון של תור הזהב הספרדי. זה מהתחלת מחקר היהדות באמצע המאה ה-19, באשכנז, היינו חוקרים אשכנזים, הפנייה הייתה לתרבות הספרדית. המונח תור הזהב הוא מסכם את הפנייה הזאת. החוקרים היהודים, כמו צבי גרץ למשל, ועוד שורה ארוכה של אנשים מלומדים באופן יוצא מן הכלל, הם לא רצו את התרבות שלהם אשכנזית, והם פנו, זה היה ביאליק, כולל ביאליק, הם פנו לתור הזהב הספרדי, כולל חקר השירה הספרדית והתרבות הפילוסופית, כמובן, שהייתה קרובה לדעתם, כאנשי השכלה, והעולם האשכנזי נשאר בשוליים, ואפילו אמרו מה שהיה גם הוא נעלם. נעלם, יש לך דורות, מ-13 היה, מ-14 כבר התמוסס, וזהו. בדור האחרון הייתה התעוררות עצומה של חקר התרבות היהודית באשכנז ובצרפת. בין החוקרים, בעיקר בארץ, אבל לא רק. דיינו, נכתבו ספרים גדולים מאוד. כרכים חשובים מאוד, כמו פרופסור ישראל תשמה המנוח, ופרופסור אברהם גרוסמן ייבדל לחיים ארוכים. ויש לנו עכשיו תמונה של מה קרה באשכנז. מה היה שם יהודי? מה זאת אומרת שהיה יהודי אשכנזי? אני אנסה להוסיף כמה משפטים על הדברים האלה שנוגעים לנושאים שלנו. לא לתרבות האשכנזית באופן כללי, אלא לנושאים שלנו. באשכנז, דהיינו, גרמניה וצרפת, זה לא רק גרמניה, הייתה תרבות יהודית שהמשיכה מגמות שהיו ונמצא במזרח הים התיכון, אבל בלי התוספת של הפילוסופיה הערבית. ומה היה בתרבות היהודית במזרח הים התיכון לפני אשכנז? היה הרבה מאוד מגיה. גם נושא המגיה לא נחקר מספיק, אבל בדור האחרון יש תיקון, ויש לנו מחקרים שמה שאני אומר עכשיו אפשר לוכיח בקלות. בבבל וגם בארץ ישראל הייתה ספרות מגית די גדולה, שלא בטוח שהייתה חלק מעולם הרבני, אבל גם לא הייתה מחוץ לעולם הרבני. דיינו, יהודים רבנים, הם משתמשו במגיה, והדבר הזה ניכר גם בתלמוד, אבל התלמוד לא מתעניין בזה במיוחד. אפשר לראות במגילות ים המלח. אפשר לראות את הדבר הזה בגניזה בקהיר. ספרות מגית יהודית, כתובה יהודית וארמית, די גדולה, שלדעתי היא הגיעה לאשכנז. וחוקרים התחילו לשים לב שאלה דברים שיש רק באשכנז ואין במקום אחר. דיינו, הייתה קליטה של תרבות שבעיני חוקרים בדורות עברו לא נחשבה לתרבות גבוהה. הייתה קליטה שהיא אופיינית דווקא לאשכנז. אם היא הייתה בספרד או באיטליה, יש להניח שכן, אבל הדברים האלה לא מתועדים כל כך. באשכנז, כפי שאנחנו נדבר היום, הדברים די מתועדים, והדברים האלה מתקשרים לעניין של הנבואה.
דהיינו, טכניקות מגיות שהיו בנמצא מי יודע כמה דורות, מחוץ לאירופה, הגיעו לאירופה, ומתקשרים עם טכניקות להגיע לנבואה. ומשום כך, בגרמניה וגם בצרפת, מופיעים אנשים שקוראים להם נביאים. לא כולם כותבים ספרי נבואה, אבל יש כאלה שכותבים ספרים שחלק מזה בידינו, שאפשר לראות למעשה מה עולמם. קודם אני אתחיל עם הערה כוללת, שיש בזה אולי מן התימהון. כל אדם חשוב באשכנז נקרא גם כנביא, גם אם הוא לא כתב נבואה, אבל לא טען שהוא נבואה. למשל, האיש החשוב ביותר אולי בתרבות האשכנזית הוא רש"י, מכונה בשם נביא. אחרים, הוא עצמו בטח לא חשב שהוא נביא, אבל הוא כונה בשם נביא, ואנשים מן המשפחה שלו, כמו רבנו תם, גם הוא מכונה בשם נביא, על ידי אחרים. זאת אומרת, זה תואר שבתוך התרבות הרבנית, ואני רוצה להדגיש, אשכנז, יש תרבות רבנית מפותחת, פתאום אין בעיה לקרוא לאדם נביא. בין אם הוא היה מסכים או לא היה מסכים, זה תואר של כבוד. כך שיש לנו רשימה של נביאים, שכשאתה מסתכל אתה אומר, טוב, זה לא אומר שום דבר, דעתי זה אומר הרבה מאוד. עצם הופעת הביטוי שרש"י נקרא בשם נביא, ורש"י בעצמו בכל מיני מקומות אומר, בני הנביאים בגלות, סליחה, בני ישראל בגלות הם נביאים. ככה אומר רש"י. נראה בהתחלה תמוה, אבל אם רואים את התמונה היותר גדולה, שאני אנסה לפרוס אותה עכשיו, הדבר הופך להיות הרבה פחות תמוה ויותר חשוב. אז יש לנו רשימה של כ10 נביאים ב-250 שנה, ממקורות אשכנזיים. כשאנחנו נקרא מחר, הדבר הזה ממשיך עד סוף המאה ה-13, שיש לנו עדויות מחוץ לאשכנז, של אנשים מאוד מוסמכים, ואומרים, כן, היה נביא פה, היה נביא שם, וזו תופעה חיה שאנשים רואים אותה בספרד. כי האשכנזים היגרו לספרד ולצפון איטליה בסוף המאה ה-13. אז פתאום יש לנו עדויות שהאשכנזים מחוץ לאשכנז, הם מכונים בשם נביאים, על ידי אנשים שמתנגדים לנבואה, כפי שאנחנו נראה מחר. והדבר הזה מלמד ש... זה גורם תרבותי חשוב באשכנז עצמה. עכשיו, אני אזכיר כמה שמות, אבל השמות האלה לא אומרים הרבה, בגלל שלא נשאר מהם, אלא דברים קטנים מאוד. רבי עזרא ממונקור, זה עיר בצרפת. אומרים, הוא עלה לשמיים, הוא שמע פיוטים והביא את זה לפה. אבל קוראים לו, זה מה שאנחנו יודעים עליו, רבי עזרא ממונקור הנביא. אבל חוץ ממנו, מצאתי אדם שהיה בשולי המחקר, ששמו רבי נחמיה בן שלמה הנביא מארפורט. שהשם שלו היה ידוע, אבל החוקרים הזכירו אותו בשורה אחת בלבד. ופתאום, בכל מיני אמצעים שלא ניכנס כרגע, מצאתי חיבורים שלו. מה מעניין בחיבורים האלה? כמעט כל החיבורים קצרים, אבל יש לנו 30 חיבורים. זה לא...
מספר בטל, שנמצאים בהרבה כתבי יד, אבל תמיד אנונימי. וכשמזהים אותם, רואים תמונה שאני אנסה עכשיו לפרוס אותה. קודם, האיש הזה מעוניין באופן עמוק בשמות האל ושמות מלאכים. הוא כותב פירושים לשמות האל ופירושים לשמות מלאכים, וכותב אותם בכמה גרסאות גם. זה עולם מגי שהוא דומה מאוד לספרות ההיכלות, אבל זה עולם שהוא חי, לא העתקות של ספרות ההיכלות, שהיו באשכנז הרבה, הרבה מעבר לכל מה שהיה בכל מקום אחר. אלא האיש הזה חי, זה העולם שלו. והעיסוק הזה בשמות האל, הוא דומיננטי אצלו, זאת אומרת, זה הנושא החשוב ביותר. ואני קושר את זה עם התופעה של נביא, ומיד אנחנו נקרא ונראה שזה לא רק קשר שאני עושה. אז פתאום יש לנו אדם שהוא לא שייך לזרם המרכזי שמה שחוקרים קוראים חסידי אשכנז, הוא אשכנזי, והוא לא שייך למשפחה, משפחת קלונימון, שזה משפחה החשובה ביותר בחסידי אשכנז, אלא הוא למד כנראה מאבא שלו בצרפת וחזר לאשכנז, לאפורט, ומסתבר שהעניין של הנבואה הוא לא בדיוק אצל המשפחה המיוחסת קלונימוס, למרות שגם שם זה נמצא קצת, אלא אדם שכיבדו אותו ומצטטים אותו בצורה די מכובדת, שהוא נשאר בשולי המחקר. גם במשפחת קלונימוס, זו המשפחה החשובה ביותר של חסידי אשכנז, מישהו מאמצע המאה ה-12 נקרא בשם רבי שמואל קלונימוס הנביא. אז גם במשפחה הזאת יש דבר כזה. אנחנו נראה שגם במשפחה הזאת יש התעניינות בנבואה. אבל רבי יהודה החסיד ורבי אלעזר מבורן, שהם היוצרים החשובים ביותר של חסידי אשכנז, רק מתעניינים בהגדרות הנבואה. זה בהחלט מתעניינים, אבל הם לא מכונים בשם הנביא. דיינו, בזרם המרכזי, מה שנקרא, הזרם המרכזי, זה חסידי אשכנז, יש לנו המייסד, נקרא בשם רבי שמואל הנביא. עכשיו אני רוצה לחזור לטקסט הראשון, זה הטקסט השני. זה הטקסט הראשון. רבי משה מיטקו, אדם שכותב בסביבות 1230. מיטקו זה מקום בצ'כיה של היום. הוא בא לאשכנז. הוא מסתכל למה שקורה באשכנז ולא מוצא חן בעיניו. אבל הוא כותב משפטים בעלי חשיבות דתי עצומה, שבהם הוא אומר, חסרי דעת, המינים, זאת אומרת, זו ביקורת חריפה מאוד, לעשות עצמם נביאים, וזה הדבר המרכזי בעדות הזאת. אנשים מנסים לעשות עצמם נביאים, לא שהאל לוקח אותם, אוחז אותם בכוח, אלא הם עושים מאמץ להפוך להיות נביאים. מה המאמץ הזה? מרגילים עצמם בהזכרת שמות הקדושים. זאת אומרת, יש שם טכניקה. טכניקה שאמורה להביא אותם לנבואה. לפעמים מכוונים בקריאתם, זאת אומרת, הם מבטאים אותם. זה לא שקוראים, שכותבים את השמות, או חושבים על השמות, או מתבוננים בשמות, אלא מבטאים אותם. כתוצאה מכך, ככה הוא כותב, והנשמה מתבהלת, והגוף נופל ומתייגע, ולאלו אין מחיצה בפני הנשמה.
זאת אומרת, פתאום הגוף לא מפריע לראות, ונעשית הנשמה עיקר, וצופה למרחוק. זאת אומרת, תכונה מאוד מיוחדת שיכולה לראות למרחוק. אנחנו נחזור עוד לזה כשנדבר על הבשט. עד לאחר שעה, אחרי זמן מה, כשמסתלק ממנו כוח השם שהזכיר, וזה הביטוי הזה, הזכרה הזכיר, חשוב מאוד מאוד, אנחנו נראה את ההיסטוריה שלו, חוזר לכמות שהיה בדעת מבוהלת. אין ספק שזו ביקורת. אבל הוא לא מדבר על אדם בודד, אלא הוא מדבר חסרי דעת, מינים, לעשות עצמם. הוא מדבר על תופעה שיותר כוללת מאשר אדם בודד. זו עדות, לדעתי, מדהימה לגבי קיום של טכניקה להגיע לנבואה באמצעות הזכרת שמות האל, שתואמת במידה גדולה מאוד לחיבורים של אותו רבי נחמיה שהזכרתי קודם, ששמו טרוסלין, כפי שנראה עוד מעט. זאת אומרת, האיש הזה לא מפנטז, אלא הוא מעיד על תרבות בעלת אופי מגי, הזכרת שמות, כוח השם. העדות הזאת היא תואמת למה שיקרה כשנראה בשורים הבאים גם בספרד. אז העדות של משה מיטקו מלמדת על קיום של כמה, בין אם זה קבוצה ובין אם זה בודדים, שהם רוצים להגיע לתופעה שנקרא לה פארנורמלית, שמישהו רואה למרחוק, והם מכונים בשם נביאים, לעשות עצמם נביאים. זאת אומרת, הם מאמצים לעצמם את האידיאל של נבואה, אבל הדרך המרכזית היא הזכרת שמות האל כטכניקה להגיע לחוויה של ראייה מרחוק. עכשיו, רבי אלעזר מוורמס, בן זמנו של אותו משה מיטקו, הוא, העניין של הנבואה מאוד מעניינת אותו, והוא כותב בהרחבה, לא שכותב משפט, כותב הלכות נבואה, שהבאתי ציטוט מפה כדי שתראו. הוא שייך לאליטה הגבוהה, לא אליטת משנה. אותו רבי נחמיה, או מה שמתאר, משה מיטקו, זה כנראה אליטת משנה. אדם, אנשים שמבקרים אותם. רבי אלעזר מוורמס הוא אליטה, איש הלכה חשוב. אדם שכתב המון, בלי שום ספק, זה אליטה גבוהה. הם מאמצים את הדברים של סעדיה גאון ושל אותו יהודה ברצלוני שהבאתי אתמול, ובתחתית העמוד אנחנו יכולים לראות אימוץ של האידיאל שפותח כבר אצל סעדיה גאון ובעקבותיו אצל חסידי אשכנז, והנביא יראה כבוד הנברא, לראות חפץ הבורא. דיינו, האל עושה קומוניקציה על ידי שינויים בכבוד, והאיש יכול להבין את רצון האל מתוך זה שהוא מסתכל בכבוד העליון. כי הבורא בכל, גם זו תפיסה שמופיעה באשכנז הרבה עד שיר הכבוד. אך ללא לב להתפלל במקום שאינו נכבד. משום כך, אתה צריך להתפלל במקום מכובד, כי אם בא לך המחזה הזה, זה לא נעים במקום שלא מכובד. אז אני הבאתי את הטקסט הזה כדי שתראו, תקראו כולו, תראו שהוא מתעניין מאוד בנבואה. אבל הוא לא נביא. אז יש לנו כניסה גם של התרבות הפילוסופית הגבוהה, מסעדיה גאון בדרך אנשים אחרים, אצל חסידי אשכנז, אותם עיניים של הנבואה
מאוד חשוב. הכבוד נקרא שכינה, כפי שתראו בשורה שלישית מלמעלה. הכל לפי צורך השעה. ורוב הפנים מתראה בפנים הפוחדות. איך האל מתגלה? פעם ככה, פעם ככה. בלי שהם ייחסו לעצמם את התואר נבואה. ההתעניינות בנבואה מופיעה גם באליטה האשכנזית. עכשיו, אם קוראים חיבורים אשכנזיים, ואנחנו נראה קצת מיד, רואים פתאום תופעה של פנייה לעולם פרנורמלי, זאת אומרת, לא השכל, גם לא ההלכה, אל חלומות. יש בידינו ספרון קטן, אבל מאוד חשוב, שלא ציטטתי ממנו פה, ששמו שאלות ותשובות מן השמיים, של אדם ידוע, רבי יעקב ממלבש, הוא איש הלכה, אבל יש דברים שלא יכול להכריע. כשהוא לא יכול להכריע, הוא עושה שאלות מן השמיים, מלאכים מתגלים אליו, שמות מתגלים אליו, בענייני הלכה, שזה בניגוד לכיוון הרבני המובהק. זה מה שקרה שאלות ותשובות מהשמיים. זאת אומרת, הלכה לא יכולה לפסוק בכל מקרה, כשיש מתחים, פונים לה. זה לא נמצא בספרד, זה לא נמצא במקום אחר. עדות אחרת, וזה קשור לאותו רבי נחמיה, נחמיה, כמו מונח מנחם, בגרמנית קוראים להם טרוסטלין. רבי טרוסטלין הנביא, ככה הוא מצוטט, בתעודה שנתפסה לפני 100 שנה, כתב בנבואתו. אז יש לנו דוגמה של אותו נחמיה, שהוא נחשב לנביא, מה שהוא כותב, הדבר הזה נחשב לנבואה, וזה לשונו. עכשיו לא ניכנס עכשיו לפרטים האלה של מה שהוא כותב, זה חזרה בתשובה וענייני גאולה. אותו נחמיה, דהיינו טרוסטלין, הוא חלק מתוך התרבות האשכנזית, לא רק בזמנו, בסביבות 1230-1240, אלא הכתבים שלו נשארו בידינו ומועתקים באשכנז עד המאה ה-18. יש לנו כתבי יד מתוארכים, זאת אומרת, זה לא נעלם. ולא פחות מאשר הבשט קורא בספר שלו. זה אני יכול להוכיח כשנגיע לבשט נדבר על זה. זאת אומרת, בלי שום ספק, הבשט קרא בספר שחלקו מועתק מילה מילה על שמות האל מאותו רבי נחמיה. עכשיו, התופעה הזאת היא בולטת לעין כשמסתכלים מבחוץ, וממחר אנחנו נתחיל לקרוא בטקסט חשוב מאוד, שאדם שלא אוהב את התופעה, אבל הוא מתעד אותה, מספרד, הוא מתעד מה קורה באשכנז, בצורה קצת ביקורתית, אבל הוא לא אומר שזה לא נכון. והדבר הזה מתחיל לגלוש החוצה מאשכנז. דיינו, מחצית השנייה של המאה ה-13, המצב באשכנז עוד פעם הופך להיות גרוע, אשכנזים עוזבים לאיטליה, לצפון איטליה ולספרד, ובספרד מתעדים אותם, אנשים שונים לגמרי, והם לא יודעים איך לאכול את זה. על זה אנחנו נדבר מחר. אבל הם מביאים איתם את הטכניקות המאגיות, וזה אנחנו נדבר בעוד שני מפגשים. שהדברים שכתובים באשכנז על ידי אלעזר מוורמס, הופכים להיות לטכניקה מאגית אצל מישהו שקורא לעצמו נביא בספרד. דהיינו, הכניסה של המאגיה היא ערוץ אחר
של חזרה לתופעת הנבואה, שהוא יותר אקטואלי ויותר חזק מאשר ההגדרות התיאורטיות שאנחנו ראינו אותן. הפתיחה הזאת אל הטכניקות המאגיות, היא תלווה לדעתי את התרבות היהודית עד הבש כולל הבש. נעבור עכשיו לשאלות. תראו, כמו ביהדות, גם באסלאם, לא כל דבר תיאורטי שאומרים שעיקרי אמונה חופף את המציאות. הרמב״ם עשה עיקרים. העיקרים האלה נכנסים לסידור. אנשים אמורים להגיד את זה כל בוקר. אז הופכים את הדף בסידור, ושם כתוב להפך. נכון? בסידור אפשר למצוא, אחרי שאומרים את י"ג עיקרים, אפשר למצוא דברים שונים לגמרי, באותו ספר. וברור שאם נאמר שאין נביא באסלאם, יש לנו תופעה, והיא תופעה ידועה, ויש לנו חיבורים של יהודים גם שמתארים את הנבואה. יש שני חוקרים יהודים שחוקרים את הספרות, גם המוסלמית וגם היהודית ערבית, פרופסור פול פנטון, שעכשיו גר בירושלים, ובחור יותר צעיר, אלישע רוס פישביין, כותבים ספרים, והם משתמשים במונח, המונחים שמלקו מן החומר של דרך הנבואה. אז מה שכתוב באופן תיאורטי זה נורא נחמד, אבל אנשים לא עובדים כרובוטים, בגלל שאין עוד נביא, אז לא תהיה נבואה. האם הנביא, שאלה אחרת, הוא רוח הקודש? לפעמים כן, לפעמים לא. לפעמים רוח הקודש בא להחליף את העניין של הנבואה, אנחנו נדבר עוד כמה שיעורים, שכדי לא להגיד נביא, אומרים שיש לו רוח הקודש, שזה איזה ניסיון לברוח מהביקורת של האליטה. האם התייחסות לרבנים כנביאים, כמו רש"י, כללה נבואות שהתממשו או מעשי ניסים? מעשי ניסים בטח קשורים, בגלל זה קשור לשמות האל, ואנחנו ראינו רואה מרחוק. עכשיו, נבואות שהתממשו או לא, אני לא יכול להגיד לכם עכשיו אותה תעודה שמתחילה עם אותו טרויצלין, הוא מדבר על חישובים, חישובי קץ שלא התממשו. זה התעודה שהדפיס מרק. אבל הוא חושב שהגאולה תבוא, הוא נתן תאריך משלו, מאוחר יותר, וכנראה זה לא יתממש. אני לא בא לבדוק עכשיו בנביאים האלה, נביאי אמת או נביאי שקר. אתם שמים לב שאני לא אמרתי את הביטוי נביא שקר. אנחנו מדבר עוד הרבה נביאים שאפשר להגיד שנביאי שקר, אני לא בא לתת ציונים. טוב, ישנה אמירה שבתקופת בני הנביאים, בזמן המקרא, הנבואה הייתה נפוצה מאוד. אני לא יודע נפוצה מאוד, הייתה. ונוסף על נביאי המקרא, היו נביאים קטנים, נכון? האם יש עדויות לאנשים שמתנבאים מבלי להיות נביאים? אני לא יודע מה זה נקרא, אדם שמתנבא בלי להיות נביא. מה זה נביא? הוא אדם שמתנבא. אבל זה נכון, השאלה נכונה, שבמקרא היו גם קבוצות שאנחנו לא מכירים את השמות שלהם, שקראו להם בני הנביאים, וכנראה הייתה להם טכניקה. אבל זה לא במקרה הדברים הלכו לאיבוד. כי כשהרחיקו את הנבואה, חזלנו כנראה גם מחקו את העדויות על בני הנביאים. שאלה אחרת, אפשר שהטכניקות הנזכרות
לפיהם אנשים מנסים להגיע לנבואה, הם בעצם טכניקות של מדיטציה. תראה, אני קודם, מישהו צריך ללמד אותי מה זה מדיטציה. זו מילה מאוד יפה שמשמשים בהרבה, אבל כל אחד מבין בזה דבר אחר. כשמישהו אומר, וזה בציטוט שמביא טאקו, שהם משמשים בהזכרת שמות, זה לא מדיטציה. הזכרה זה קריאה בכל רם של השמות. הקריאה הזאת משנה את התודעה, לא המדיטציה, אלא השמות משנות את התודעה. המונח מדיטציה זה מונח שמכסה על פער בין דברים שהם מקובלים היום ובין מה שהיה בעבר. אז כשאמרתי שהתרבות האשכנזית הועלמה במחקר, כי זה שמות האל, זה נראה כמו מגיה. אז איך קוראים לזה עכשיו? מדיטציה. זה בריחה מההתמודדות עם החומר. הם מזכירים בכל רם שמות האל. נכון שאם תסתכלו בטקסט של אלעזר מבורם, אז אתם תראו שכתוב גם שוויתי נגדי השם תמיד. הפסוק הזה שיופיע הרבה מאוד יותר מאוחר. יש גם דברים כאלה, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה שוויתי. מה זה שוויתי? שמתי מול עיניי. אבל יש הרבה פירושים אחרים שזה לא מדיטציה. אני לא אומר שאין דבר דומה למדיטציה, אבל רק אומר, זה אי אפשר לצמצם את כל התופעות, שאנחנו נדבר על הדברים האלה, לכנות את הטכניקות כמדיטציה. הטכניקות, שאנחנו נראה טכניקות כאלה, הן טכניקות בעלות אופי מגי. מדיטציה, כשאתה מסתכל על משהו קבוע, הוא חושב עליו, וזה קורה לך משהו מרוב ריכוז. ברוב הטכניקות היהודיות, המונח מדיטציה או קונטמפלציה, דעתי לא מתאים. אבל זה מונח מכובד, שלקוח מהמיסטיקה הנוצרית. אז זה נורא נחמד לקבור את התפיסה המאגית, על ידי זה שאומרים את המונח קונטמפלציה. אבל אם קוראים את הטקסטים, זה פשוט לא מתאים. טוב. הדברים של משה מטאקו מתאימים לעוסקים בקבלה ומקובלים יותר מאוחר. נכון, זה מה שאני אנסה להראות לכם. אולי המושג נביא בזמנה מתכוון למקובל היום, ולא לנביא שמבקר את שתי האליטות. אני, כשאמרתי, אני עוסק במקרים שבהם נאמר נביא. מה שנביא הזה עשה, אם דומה לקבלה או לא קבלה, זו פרשה אחרת. אבל אנחנו נקרא, החל במחר, אנחנו נראה שזו קבוצה נפרדת ממקובלים, כפי שהמקובל רבי שלמה בן אברהם ממדרת, שהוא מקובל ואיש הלכה, והוא לא קורא למקובלים, הוא חושב שהם משהו אחר. העניין של לבקר את האליטות, גם על זה אנחנו מדבר. אבל המונח מקובל איננו מקובל באשכנז. וזה גם לא מגביל למה שקורה מקובל אחר כך. כי ראשוני המקובלים שכותבים בתחילת המאה ה-13, העניין ששמות האל לא כל כך חשוב, והם לא מתארים את עצמם כנביאים. האם האנשים באשכנז שנקראו נביאים עברו מבחני נבואה, כפי שרמב״ם מתאר בהלכות נבואה? בטח לא עברו, ואי אפשר לעבור, בגלל שלהלכה אין כלים לבחון מישהו אם הוא נביא או לא. וזה אנחנו נדבר לא מעט. איש הלכה כמו הרשב"א, שנקרא קטע ממנו מחר, הוא איש הלכה החשוב ביותר בספרד בזמנו. באים ואומרים לו, יש נביאים.
הוא לא יודע מה לעשות. הוא פשוט אין לו כלים. אז הוא מתחיל להתפלפל וזה, אבל הוא בסוף אומר, אני לא יודע, אתם תסתדרו לבד. אין מבחנים לנבואה. המונח נבואה משנה את משמעותו מדי פעם. אבל מה שמעניין אותי בהמשך, אנחנו נראה את המתח בין מי שמכונה נביא ובין האליטו, ובכלל זה אליטות קבליות, בהמשך התפתחות הקבלה. התיאורים נשמע כמו התקף אפילפטי. יש סוג של אפילפציה שדומר, יכול להיות, אני לא בא עכשיו לתת להם אישור לעבוד בשבק. אם היה אפילפטי, אין לי שום בעיה עם זה. הגבולות הנורמליות הן גבולות שמשתנות, שאנחנו רואים בימינו בקלות. האדם עובר ממצב נורמלי, מצב לא נורמלי בשנייה. בהחלט יכול להיות שפסיכוטי, אפילפסי, אני לא פוחד מהמילים ואני לא שופט. מדוע אתה קורא לי יהדות אשכנז, חסידות אשכנז? וכן, תוכל להרחיב על משפחת קלונימוס. אני לא קורא לי יהדות אשכנז בשם חסידות אשכנז. אמרתי, האליטה קראו להם חסידות אשכנז, אבל היו הרבה מאוד אנשים אחרים, וביניהם אנשי הלכה, וביניהם אותו רבי נחמיה, בן שלמה הנביא, שהם לא היו חלק מחסידי אשכנז. אז אשכנז היא תופעה הרבה יותר מורכבת ומגוונת מאשר חסידי אשכנז. משפחת קלונימוס זה משפחה חשובה שפעלה במאה ה-12 עד העשור השני של המאה ה-13 וגם אחר כך קצת, והם השאירו חיבורים. אז שופטים את אשכנז על פי החיבורים. אבל כמו שאמרתי קודם, שאי אפשר לשפוט יהודי שמתפלל כל בוקר על סמך י"ג עיקרים, בגלל שהוא אומר גם דברים אחרים, ככה אי אפשר לשפוט גם את אשכנז על פי מה שאומרת האליטה של משפחת קלונימוס. זה לא קורה במפורש ליהדות אשכנז, חסידות אשכנז. על זה אני אחזור עד שאני אגיע לבשט. הבשט גם כן אשכנזי, אנחנו נראה כל מיני עדויות עליו, שדומות למה שהקראתי קודם, וזהו. האם אלו ששאפו לנבואה גם הכשירו עצמם בדרכי הנהגת העם, כפי שהרמב"ם ציין? כנראה לא כל כך. זו תופעה יותר אינדיבידואלית. הרמב"ם היה מנהיג, בלי שום ספק, של חלק מיהדות, והאנשים האלה לא הכשירו את עצמם. אני מדבר על מה שידוע לנו, קשה לי לדבר על דברים שאין לנו חומר. טוב, אז תודה רבה, וניפגש מחר, מי שיחזיק מעמד.